שלום רב. בשיחות שקיימתי בזמנו עם אחד האנשים הנבונים בחברה הישראלית, ששימש גם בתפקידים בכירים מאוד בממשלות ישראל, ביקשתי להראות לו שיש דרך חדשה, חדשה ישנה, אל מול המציאות הקשה של החברה הישראלית, דרך שראוי לפסוע בה. והתשובה שלו הייתה, תשמע, לפי דעתי, עד שלא יקרה פה אסון, עד שלא תקרה פה קטסטרופה, שום דבר לא ישתנה. שזה מזכיר אמירה של ולדימיר איליץ' לנין, כן? כל שיהיה רע יותר, כך יהיה טוב וכו'. אבל זה גם מזכיר את אותה השקפה שמושרשת בשלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, והיא השקפת אחרית הימים. כשאנחנו מתבונים בתורה, אנחנו רואים שהלכה למעשה אין שום מושג כזה. לא ביסודות הבריאה, ולא בכלל. להשקפה שלפיה תבוא קטסטרופה כלל עולמית, ולאחר מכן יגיע גואל, משיח, בן אלוהים, עומדי וכדומה, שיגאל את העולם או יגאל את ישראל ויביא מזור לאנושות וכדומה, זאת השקפה שלא מצויה בשום מקום בתורה. הלכה למעשה המונח אחרית הימים, להבדיל מאחרית כל הימים, מופיע 4 פעמים בתורה. הוא מופיע בפעם הראשונה באותה ברכה של יעקב, שהכתוב אומר יעקב ולא אומר ישראל, לבניו, אגב לא לביתו, שבמסגרתה הוא אומר בין היתר את הפעם היחידה מלבד ספר דברים, שבו מופיע בחמשת החומשים המושג ימים כמשמעותו בפרשת הבריאה, כלומר מקווה מים, ריבוי של ים, כן, ולא אורות או זמנים, וזאת בהקשר של זבולון, ובאותה ברכה הוא אומר לבניו, האספו ואגיד עליכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. כתוב שם יקרא באלף ולא יקרא בהי, ואני כמובן אדרש לעומקם של דברים בניתוח אותה ברכה ואותם דברים בהמשך הדברים. ואז הוא אומר בין היתר לגבי שמעון ולוי, אחים אתם במה אתם אחים? בזה שעשיתם חמאס? ופה הוא מכוון באמת לאותה פרשייה שקשורה לדינה ביתו, כן? ולשכם ולאנשי שכם, כן? והוא אומר בקהלם אל תחד כבודי עד די כך. ואנחנו יודעים שמי שיוצא לאחר מכן משבט לוי, זה לא פחות ולא יותר מאשר משה רבנו, גדול הנביאים בתורה, גדול הנביאים בתנ"ך. ולגבי יהודה, הוא אומר בין היתר שהוא גור אריה יהודה וכדומה, והוא אומר לו, השתחוו לך בני אביך, ואז הוא אומר לו, בין היתר, הוא מחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילה ולא יקהת עמים. והפסוק הסתום הלכאורה הזה, של עד כי יבוא שילה, כן? ויקהת, כן? שתי מילים שאין להם שום מקום אחר בתורה, שהמובן שלהם הוא מובן שהתווכחו עליו רבים, כן? למעשה בשפה העברית הוא מובן די סתום, ואני אבהיר את המשמעות הנכונה של הדברים האלה, ובכל מקרה אין ספק שמדובר כאן במעבר מאיזושהי התבוננות פרטיקולרית להתבוננות אוניברסלית. הנצרות ראתה בפסוק הזה התייחסות לישוע לגבי יהודה, כן, וכדומה, שזו התייחסות שהקשר בינה לבין מה שכתוב פה הוא מה שנקרא מקרי בלבד, פשוט אין קשר. כשאנחנו נראה את ברכת משה לבני ישראל, לא לבני יעקב, כן, לבני ישראל, כן, לקראת מותו, אנחנו נראה דברים אחרים לגמרי, בטח שלגבי לוי, אין לגבי יהודה, אין לגבי יוסף וכדומה. וכשאנחנו מתבוננים במופע השני של המונח אחרית הימים, אנחנו רואים אותו אצל לא פחות ולא יותר בלעם אשר מתנבא אצל בלק מלך מואב. והביטוי הזה מופיע אצלו כאשר בלק מתלונן על כך שהוא לא עשה כדבריו, כן, הוא לא קילל את ישראל אלא בדיוק להפך, מה טוב הוא עליך יעקב וכדומה. ואז הוא אומר לו, אני אגיד לך מה יהיה באחרית הימים, אתה הנני הולך לעמי, למדיין, ואנחנו נראה אחר כך את ההתפתחות בעניין הזה, לך היצחה אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. כלומר, הוא בא ואומר לו, תראה, אני אומר לך מה יקרה איתך עם מואב וכדומה, כן, על ידי העם הזה, על ידי עם ישראל, באחרית הימים. ובדברים למד א', יהובה מדבר אל משה ואומר לו, תראה, אני יודע שאחרי שאני אביא אותם לארץ זבת חלב ודבש, הם יחטאו ויפרו את בריתי ותימצאם רבות רעות וצרות וכדומה. ואז הוא אומר לו, וענתה השירה הזאת לפניו לעד, כי לא תשכח מפי זרעו, כי ידעתי את יצרו, אשר הוא עשה היום בטרם אביאנו אלי הארץ אשר נשבעתי. ואז מה שנאמר לנו, ויכתוב משה את השירה הזאת ביום ההוא, ולימדה את בני ישראל, ואז בטרם הוא למד את השירה כפי שהוא מבין אותה, הוא מקהיל אליו את כל זקני השבטים
והשוטרים, ואומר להם, גם בעוד אני חי אתם אומרים את יהובה. כן, אז על אחת כמה כשתיכנסו לארץ, ואז הוא אומר להם, כי ידעתי אחרי מותי, כי השחט תשחיתון, וסרתם מן הדרך אשר ציוויתי אתכם, וקראת אתכם הרעה באחרית הימים, כי תעשו את הרע בעיני יהובה, לאחיסו במעשה ידיכם, ולאחר מכן הוא קורא את השירה שהוא כתב אותה לעם ישראל. ומה אנחנו רואים כאן בכל המופעים של אחרית הימים בתורה, בביאור של משה את התורה? מה שאנחנו רואים כאן, שהביטוי אחרית הימים לא מופיע בדברי יהובה או בדברי אלוהים לנביאים, הוא מופיע בברכה שלהם או בביאור שלהם בהקשר של עם ישראל, חלק בהקשר של עם ישראל וגם בהקשר אוניברסלי, אבל אין שום זכר לאותה אחרית כל הימים שבמסגרתה תבוא רעה אוניברסלית על כל העולם, כאשר הגאולה תהיה על ידי אישיות ספציפית כזו או אחרת. ממש לא. וזאת ההשקפה השגויה שמשותפת לכל שלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות הנדרשת תיקון מן היסודות. תוי שמזכיר במשהו את ההבנה השגויה של שלוש הדתות המונותאיסטיות של המונח אחרית הימים, נזכר דווקא בהקשר של קין. ולא בכדי, כאשר נאמר בראשית פרק ד' פסוק ג' לפי החלוקה הנוכחית, ויהי מקץ ימים ויבא קין מפרי האדמה מנחה ליהובה, והבל הביא גם הוא מבחורות צונו ומחלבן. ואנחנו יודעים איך העניין הזה הסתיים בחטא הנורא של רצח אח כלפי אח וכולי, ואני אדרש כמובן בפרוטרוט להבנת הפרשה הזו בהמשך הדברים. וכאשר אנחנו מתבוננים בספר דברים, אנחנו רואים הבנה אחרת לגמרי של אותו מונח, מאותה הבנה סובייקטיבית שגויה של שלוש הדתות המונותאיסטיות, היהדות, הנצרות והאסלאם. ומה נאמר שם? ואתם הדבקים ביהובה אלוהיכם, חיים כולכם היום, כלומר באור האמונה התבונית הנעלה. כלומר בזמן הזה שבו אתם פוסעים באורה של האמונה התבונית הנעלה. ואז הוא אומר, ושמחתם ועשיתם כי הוא חוכמתכם ובינתכם. והנה אתם רואים את ההקשר בין האור לבין האמונה התבונית, שאמונה של חוכמה, של בינה, לא של אלימות. אבל כשאתם הולכים לחומר ורואים בו את העיקר, אז קורה משהו אחר לגמרי. ונשנתם בארץ בחומר והשחטתם. אז הוא אומר, העידותי בכם את השמיים ואת הארץ. והנה לנו השילוב שבין המחשבה המופשטת הרוחנית לבין המחשבה החומרית גם יחד. כי אבות תעבדון מהר מעל הארץ אשר אתם עוברים את הירדן שמה לרשתה. והנה לנו ההקשר שבין הנהר, שבין האור, בין הנהר, בין האור, בין המחשבה המופשטת, בין הימים לבין האור, הנערה, לבין הכניסה הראויה לארץ. לחומר. והפיץ יהובה אתכם ועבדתם שם אלוהים מעשה ידי אדם. ואז כשאתם עובדים את החומר ואז שאתם מאבדים את היסודות, אז אתם מבקשים שוב את יהובה אלוהיכם. ומה אתם מוצאים? ומצאת כי תדרשנו בכל לבבך ובכל לבבך ובכל נפשך. לא באלימות, כן? אלא מתוך הכרה, מתוך הבנה, מתוך חוכמה, מתוך בינה, מתוך האמונה התבונית. ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים. ושבת עד יהובה אלוהיך ושמעת בקולו. ולאחר מכן הוא אומר את הפסוק הנפלא הבא, כשאלנה לימים ראשונים. הנה המונח ימים, הנה אנחנו רואים את אחרית הימים, הנה אנחנו רואים את המונח ימים, והוא אומר, כשאלנה לימים, לאורות, למחשבה מופשטת נעלה, ראשונים, יסודיים. אשר היו לפניך, כלומר לפני ההליכה בסיני, כן? מתי הם היו לפניך? ואז הוא מפנה ליסודות שאנחנו דנים בהם כעת. למין היום אשר ברא אלוהים, ושימו לב למונח אלוהים פה ולא יהובה, אדם על הארץ ומקצה השמיים ועד קצה השמיים. והנה אנחנו רואים את השילוב הנפלא שבין הרוח לבין החומר באותם ימים של חיים. שבהם אנחנו שווים באורח אמוני תבוני של חוכמה, של בינה, אל היסודות
אל היסודות שמצויים ביסוד האמונה התבונית. וכמובן שאני אדרש לדברים האלה בפרוטרוט, יש בדברים האלה דברים נפלאים ונעלים, יש בדברים האלה גם דברים שנדרשים תיקון, אבל לאחר מכן אומר משה בביאור הנפלא הזה לתורה, כי יהובה הוא האלוהים בשמיים מעל ובארץ מתחת, אין עוד. בעניין הזה של יהובה אלוהים, זו השקפה של משה, אז מכל מקום אנחנו רואים פה תשובה לכל אלה שטענו שאין מונותאיזם, שאין למעשה מונותאיזם בתנ"ך, נו טוב. הוא היה פה אין עוד, כן? ואני התייחסתי להתבוננות שלו ביהובה, אל מול ההתבוננות שלו אל אלוהים, התבוננות שיש צורך לתקנה, ומכל מקום, לאחר מכן, הוא מוסיף ואומר, ולמען תאריך ימים על האדמה, אשר יהובה אלוהיך נותן לך, כל הימים, כל הימים. וכאן אנחנו רואים את ההבדל, את היחס שבין המונח של אחרית הימים לבין המונח כל הימים. לא נאמר כאן אחרית כל הימים, נאמר כאן אחרית הימים, להבדיל, ומה שיהיה כל הימים, אם אתה, אם את, תפסעו באמונה התבונית, באמונה המופתית, האוניברסלית, באמונה הישראלית. אבל שלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, כאמור, התייחסו בצורה שונה לחלוטין למונח אחרית הימים, והסיבה היסודית לכך היא מפני שהן לא נדרשו באורח אמוני תבוני ליסודות. בכל שלוש הדתות האלה, אנחנו רואים איזשהו קו דומה, שהייתי אומר, שנבנה על ידי שגיאה, על גבי שגיאה, על גבי שגיאה, של איזושהי אחרית ימים, של אפוקליפסיה, של מלחמה ואסון נורא, שלאחריה תבוא הגאולה, כל דת סובייקטיבית ודרכה היא. כל דת סובייקטיבית והמשיח או המושיעה שלה. כך למשל ביהדות מקובלים מושגים שונים לגבי אחרית הימים, שהיא בואו של המשיח. כלומר, אנחנו רואים איזושהי ביאה של אליהו הנביא, שתבשר ביאה של משיח בן יוסף, שיהרג בקרב הגדול, כן? ולאחר מכן ביאתו של משיח בן דוד, מתוך עם ישראל, שיגאל את האנושות וכדומה. ובין יתר המונחים שקשורים בכך, אנחנו רואים את עקיבתא דמשיחא, כן? כלומר, מה מעכב את המשיח, והוא בדרך כלל איזשהו דקדנס, איזושהי השחתה תרבותית, רוחנית וכדומה. כך למשל, הרב קוק טוען שהרצל הוא מעין משיח בן יוסף, ושמשיח בן דוד מתעכב מפני שישנה בעיה רוחנית. ומהי הבעיה הרוחנית לשיטתו? הזנחה רבה בעולם התורני בלימוד. באיזה לימוד? לימוד של הקבלה, שהיא אמורה לאחד בין התפיסות הרוחניות לבין התפיסות הקצובות, החומריות וכדומה. ומושג נוסף שאנחנו רואים בהקשר הזה הוא התחלתא דגאולה, כלומר התחלת הגאולה. כאשר בתלמוד הירושלמי נאמר שהגאולה, להבדיל מיציאת מצרים שהייתה בבת אחת, לא, היא תבוא בידי אדם באורח איתי שלב אחרי שלב. עכשיו אנחנו רואים שהגאון מווילנה והרב אלקלעי, גם הם בגישה הזו, בין היתר במה שנקרא כל התור נשמע בארצנו. ולעומתם הרבי מסאטמר סבור שלפני ביאת המשיח אין התחלתא בכלל. והרב קוק סבור שהקמת מדינת ישראל היא התחלתא דגאולה, ולעומתו הרבי מלובביץ' סבור שהגישה הזו שרואה במדינה, בהקמת מדינת ישראל, כהתחלתא דגאולה, היא גישה שגויה מעיקרה שמובילה למשיחיות שקר ולאסונות. נו, כמובן, שכפי שאנחנו רואים במודעות הגדולות של מעריציו, הרי שהוא בעצמו המלך המשיח וכדומה, שזה כמובן לא משיח שקר. ועל כך אומר פרופסור ישעיהו לבוביץ' שהמשיח יבוא, כלומר, כל משיח שבא הוא משיח שקר. ובכלל לטענתו, כל אותם רבנים שמדברים על התחלתא דגאולה, כן וכדומה, משימים את עצמם כאילו הם מצויים מאחורי הפרגוד וכדומה. והרי לטענתו, התורה מפריעה לה, כך אני לא מסכים איתו. היא לא מפריעה לה, היא מתקנת אותה. כמובן שבין היתר בהקשר של אותה גאולה של ימי המשיח, אנחנו רואים את ההשקפה של תחיית המתים, כן? שגם לגביה אין שום זכר, לא בתורה, ולמעשה גם לא בתנ"ך, אלא היא גישה שפותחה בשלבים מאוחרים יותר, והפכה להיות אחד מאבני היסוד של היהדות. כאשר בין היתר ניתן, שמי שלא מאמין בתחיית המתים מן התורה, אין לו חלק בעולם הבא, ועל כך הרמב״ם תיקן, מי שלא מאמין בתחיית מתים, לא מן התורה, אין את זה בתורה, כן? אבל מי שלא מאמין בתחיית מתים, אין לו חלק בעולם הבא.
ובכן, לא תחיית מתים ולא עולם הבא, לא מצויים בשום מקום בתורה, והם למעשה התנתקות מיסודותיה. ובאשר למה שכן נזכר בתורה, ואשר גם מה שנזכר בתנך, לאחר מכן גם בנבואת יחזקאל לגבי חזון העצמות היבשות וכדומה, כל אלה הם בעלי משמעויות אמוניות תבוניות שהן שונות לחלוטין מאותן השקפות של תחיית המתים, ביאת המשיח וכדומה. וכמובן שאחד המוטיבים המרכזיים בשלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות, מוטיב שנבנה אחד על גבי השני, כלומר שגיאה אחרי שגיאה אחרי שגיאה, הוא המוטיב של מלחמת גוג ומגוג של אפוקליפסה, שאשר הנוצרים רואים בה את המלחמה שתתרחש ליד הר מגידו, ארמגדון. נו, זה לא בדיוק הר, כן? זה איזושהי גבעה, כן? זה איזושהי גבעה שמשקיפה על עמק ישראל, כן? ונערכו בסביבתה קרבות רבים, בין היתר של תחוטמס השלישי, כן? שנכנס בהפתעה בוואדי ערה למגידו, במקום בוואדי מילק, וניצח שם את האויבים שלו. לעומת זאת אנחנו רואים את לורד מגידו, הגנרל אלנבי, שמנצח את הטורקים שם בקרב מגידו, אבל מכל מקום, אותה השקפה של מלחמת גוג ומגוג, מקורה לא בתורה, פני שאין לה שום יסוד בתורה, להפך, היא סותרת התורה, אלא מקורה בנבואתו של הנביא יחזקאל. ובה נאמר שגוג מארץ המגוג, שהוא נשיא ליושבי ירקתי צפון, הוא יאחד עמים רבים ויפלוש בהפתעה לארץ השלווה שבה יושב ישראל, ואז תארך מלחמה גדולה שבה הם יבואו על עם ישראל כמו ענן המכסה את הארץ, לשלל ולביזה, ואז אלוהים יקום ויביס אותם, ותתפתח מלחמת הכל בכל, שלא יהיה במקור לקבור את המתים, ואז לאחר הניצחון במלחמה, כל העמים יכירו בגדולת אלוהים, שישיב את ישראל לארצו. וכאמור, על פי הפיתוח של העניין הזה בתלמוד, כן, משיח בן יוסף ירד בקרב, ואז יבוא משיח בן דוד, ויביא את הגאולה השלמה. ועל כך התפתחו מחלוקות, האם המשיח יבוא לפני המלחמה, בזמן המלחמה, ולאחר המלחמה, אבל מכל מקום מוסכם, לכאורה בין רבדים מרכזיים ויסודיים ביהדות, שהמשיח יבוא לאחר אותה אפוקליפסה, לאחר אותה מלחמת גוג ומגוג, ויביא את הגאולה השלמה. וההשקפה הזאת של האפוקליפסה, של המלחמה הגדולה, של האסונות הגדולים, שיבואו לפני הגאולה, היא השקפה שמשותפת כאמור לכל שלוש הדתות הסובייקטיביות המונותאיסטיות, והיסוד שלה בנצרות הוא בדברי ישוע לתלמידיו לאחר שהוא יוצא מבית המקדש, בין היתר בבשורה על פי מתי בפרק כ"ד, ששם נאמר שהתלמידים שלו ניגשו להראות לו את מקדש, ואז הוא אומר להם שלא תישאר שם אבן על אבן. אז כאשר נמצאים על הר הזיתים, באים אליו התלמידים שלו לבדם ושואלים אותו, מתי יהיה האות הזה לבואכה ולקץ העולם? הנה השילוב הזה של מושג אחרית קץ העולם כמושג של אחרית הימים עם הביאה של המשיח, הנה, או עם הביאה של ישוע, שלאחר מכן נקבע על ידי הכנסייה שהוא חלק מהאלוהות עצמה, האב, הבן ורוח הקודש שהם אחד. ואז ישוע עונה להם, פן יתאה אתכם איש, כי רבים יבואו בשמי לאמור אני הוא המשיח, ויתאו רבים. ואז הוא אומר להם את בשורת האפוקליפסה, ואתם עתידים לראות מלחמות ושמועות מלחמה, ראו פן תיבעלו, כי היות יהיו כל זאת, אך אין קץ. כי יקום גוי על גוי, אני אדרש לכך בסוף בשורת אחרית הימים, כן, בהקשר הנכון, וממלכה על ממלכה, והיה רעב ודבר הנה והנה, וכל אלה רק ראשית החבלים, כלומר חבלי המשיח. אז יסגירו אתכם לצרה והמיתו אתכם, והייתם שנואים לכל הגויים למען שמי. ואז יקשלו רבים וירקומו נביאי שקר ויתאו רבים, והפשע ירבה ותפוג אהבת הרבים, ויקשלו רבים, ימסרו איש את רעהו, איש את אחיו, כן? ואז תיקרא בשורת המלכות הזאת על הארץ לעדות כל הגויים, ואחר יבוא הקץ. ואת העניין הזה של האפוקליפסה הנוראה, כן, שתבוא לפני בוא הגאולה, לפני בוא המשיח, או לפני חזרת בין האלוהים, לפי הנצרות, כן, מפתח יוחנן בחזון יוחנן, שם הוא מדבר על השטן ועל מלחמת גוג ומגוג, והשטן יעלה באש וכדומה, חכה חיה ונביאה שקר וכו יסורו לעולמי עולמים וכדומה וכדומה לאחר הקטסטרופה שתגיע. וגם בנצרות הייתה מחלוקת לגבי העניין הזה, כאשר אוגוסטין עבר שמדובר כאן באלגוריה, כאשר חיבורו הידוע עיר האלוהים טוען שגוג ומגוג זו
זאת אלגוריה, וזה לא איזשהו עניין ספציפי, השטן שמצויים בכל דור ודור, כאויבים פוטנציאליים של הנצרות, בכל חברה וחברה, שעשויים להתפרץ בכל רגע ורגע. ואם אנחנו מסתכלים על האסלאם, הרי שאנחנו רואים שגם בשיעה וגם בסונה ישנה התייחסות ברורה לעניין אפוקליפסה, שלאחר מכן תבוא הגאולה והשלטת האימפריה האסלאמית על כל העולם, אשר על פי השיעה האימאמים הקדושים, שהם אלה שממשיכים את מוחמד ויורשיו, כן, יובילו בסופו של דבר לאימאם האחרון, למהדי, שהוא נעלם, החי ומסתתר, לעומתם הסונה לא מאמינה באיזשהו מהדי שהוא נעלם וכדום, ופחות מתייחסים למהדי בעניין קץ הימים, אבל גם במסורת האסלאמית אנחנו רואים את האסון, את הקטסטרופה, את האדמה שטיפול, את הערפל שיחסה את השמיים במשך 40 יום ו-40 לילה, ולאחר הערפל תעלה השמש, ואז תבוא החיה ותסמן את האנשים, ולאחר מכן ימותו על ידי הרוח שתבוא מהדרום ותחלה אותם, ואז הקוראן ילקח מהלבבות, והמהדי ייצור מדינה עולמית שבה יהיו חיים פשוטים ומחשבות גבוהות, שהיא תהיה אימפריית אללה בעולם הזה, הוכחה סופית של רצון האלוהים להכיר לבני האדם את האמונה הנכונה, את האסלאם. מה אנחנו רואים בכל שלוש הדתות המונותאיסטיות הסובייקטיביות בנושא אחרית הימים, בנושא ביאת המשיח ביהדות, בחזרת ישו לאנושות בנצרות, או בבו המהדי שיכונן את האימפריה האסלאמית על פי האסלאם? מה שאנחנו רואים כאן זאת טעות על גבי טעות על גבי טעות. ומדוע? יש השקפות האלה של אחרית הימים, ובו איזשהו אדם שיגאל כשלעצמו, אדם או בן אל או אלוהים, כן? שלעצמו שיגאל את האנושות באורח כללי, הן השקפות שמנותקות לחלוטין מיסודות האמונה התבונית, מהיסודות שאנחנו מונחים בהם על פי התורה הנעלה. ומדוע? נשא האלוהות היא האמת. היא האמת כולה. היא המציאות שקדמה למציאות היש, היא המציאות שיצרה את מציאות היש, והיא המציאות שכוללת את מציאות היש. היא האמת כולה. ואף אדם לא יגיע לאמת כולה, משאף אדם לא יגיע למציאות האלוהים, שהיא מעבר למציאות היש. אבל עבודת האלוהים, עבודת האמת, הפסיעה בדרך האמת, היא תכלית האדם התבוני, היא תכלית האדם האמוני תבוני, היא תכלית כל איש וכל אישה וכל נביא וכל נביאה שהם בני אדם וגם טועים ומתעלים באופן שראוי לפסוע בו בדרך האמת שלעולם לא תושג במלואה. כך מנחה אותנו התורה, אלה הם יסודות האמונה התבונית. ומה יהיה עם הדרך הראויה? זה עניין של הכרעה חופשית של כל אחת ואחד מאיתנו. ולכן לא ניתן לדעת את העתיד, לא לגבי איש ספציפי, ובטח ובטח שלא לגבי כלל האנושות. ולכן כל ההשקפה הזאת של מלחמת גוג ומגוג, של אפוקליפסה וכדומה, ולאחר מכן תבוא הגאולה וכדומה, זאת השקפה מוטעת מעיקרה. שמתנהלת למעשה כמו נבואת שקר שאולי תקשים את עצמה, ושהאלימות היא לא זאת שקודמת לגאולה. מה שקודם לגאולה הוא מה שכל אחת ואחד מאיתנו עושים בדרך האמת. באורח של צדק, באורח יומיומי, ביחס לכל אחת ואחד מאיתנו, ביחס לכל אישה ואיש, ביחס למציאות כולה. אם אנחנו כולנו נפסע בדרך הראויה, בדרך האמת, לא יהיה שום גוג ומגוג. ואם לא נפסע בדרך האמת, אז שני. האם אנחנו יודעים, האם בני אדם נפסעו בדרך האמת? לא. זה עניין שנתון לרצונם של כל אישה ואיש. האם אנחנו נתעלה בדרך האמת? שוב, זה עניין שנתון לרצונם של כל אחד ואחד מאיתנו. ואיש עלי אדמות לא יודע מה נכריע. האם נכריע להיאבק למען דרך האמת? האם נכריע להיאבק כדי להבין, כדי לראות מה ראוי שיהיה? האם לאחר שנראה מה שראוי שיהיה, נפעל על פי מה שראוי שיהיה? זה נתון לרצונם החופשי של כל אחת ואחד מאיתנו. וזה מאבק נצחי שמצוי כל הימים. כפי שאומר משה בביאור הנפלא של התורה, אחרית הימים, כלומר, אחרי הימים הלא טובים, כן? אחרי הימים הלא טובים, מה שראוי שיהיה הוא הפסיעה בדרך האלוהים. כל הימים, אין דבר כזה, אין מושג כזה אחרית הימים,
כקץ הימים. זה חוסר הבנה של המונח ימים כאורות מצד אחד, וכמקווה מים מצד שני, בפסיעה אל עבר העובדות, בפסיעה אל עבר מה שראוי שיהיה במקום האחד, שכולל הן את מקווה המים, והן את היבשה, הן את הארץ, והן את הימים. והיה באחרית הימים, נכון יהיה הר בית יהובה בראש הערים, ונישא מגבעות, ונערו אליו כל הגויים. והנה השילוב בין הימים שלאחר הימים הרעים, כן? שלאחר השגיאה, שהיא מצויה כל הזמן. השאלה באיזו כמות, כן? השאלה באיזו קיצוניות. וזה נתון שוב למה שכל אחת ואחד מאיתנו עושים בדרך האמת או בדרך השגיאה. אבל אז, בהמשך, למה שנאמר לאברהם, ונברחו בך כל משפחות האדמה, כאן אנחנו רואים את הימים ואת הנהרה, את האור ואת המחשבה הרוחנית המופשטת בארץ, אל עבר ההר, אל עבר הר האמונה הנכונה, אל עבר הר האמונה התבונית. כי מציון תצא תורה, ודבר יהובה מירושלים, ושפט בין הגויים, והוכיח לעמים רבים. אנחנו רואים פה את האמונה התבונית של הוכחה והפרחה, של הוכחה והפרחה, ולא של אלימות. ואז הוא אומר את המשפט הנפלא, וחיטטו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ידעו עוד מלחמה, אם ורק אם נפסה בדרך האמונה התבונית, בדרך האמונה המופתית, האוניברסלית, בדרך האמונה הישראלית. תודה.